So I'm just trying to get a rise out of you, that's all, for shits and giggles. שלום, אני רשף. אני יורם. ואנחנו המובי פליקס כאן לעוד שבוע. הפעם אנחנו לכבוד ראש השנה מביאים לכם The best of the best. הזבל שהמפיצים החליטו להביא לכם לשנה החדשה. הדג שבחריימה. הגזר שבגפילטה, אבל הריר. הריר, זה הסרטים. הסרטים זה הריר למקרה שלא הבנתם. כן, יש לנו 6 סרטים, הראשון שלהם. The Conjuring, או לזמן את הרוע. סרט אימה. סרט אימה. אבל, מי הבמאי שלו? ג'יימס וואן, שהיה גם הבמאי והמפיק של חלקים גדולים מסדרת המסור. שזה בערך סרט האימה הטוב האחרון שהוליווד הצליחה לעשות. נכון. הוא גם הולך לביים את... מהיר העצבני 7. נכון, הוא עובד על זה. זאת אומרת, יש פה יד מכוונת טובה. גם בסרט יש את ורה פרמינגה. שהייתה בקוד מקור וטעון הגנה. בדרך כלל תפקידים קטנים, הפעם היא טיפה יותר קדימה. תכלס הסרט, סרט אימה שנות ה-70, בית רדוף, 2 חוקרים באים לברר. הסרט, אומרים עליו שהוא נורא מפחיד. כן. אני לא אוהב יותר... יאמר לזכותו. כן. אני לא מאוד אוהב סרטי אימה, אבל אני מאמין לבמאי הזה שהוא יודע מה הוא עושה. ויש פה שחקנים לא רעים בכל הסרט. דבר אחד שחשוב לציין, הוא נעשה בתקציב כמו רוב סרטי האימה די זעום של $20 מיליון בערך, והכניס עד עכשיו 134 מיליון דולר. מה שכמובן אומר, בקיץ הבא... כן, יש כבר הוכרז על סרט המשך לקיץ הבא. אז אם אתם אוהבים סרטי אימה, זה בול בשבילכם. שאר האנשים... אם יש לכם קוצב... תקשיבו מה עוד יש לכם, איזה אופציות נהדרות. דווקא הסרט השני, סרט שאני מאוד מתרשם ממנו, הוא נקרא באנגלית מוד אינדיגו, צל הימים. זה סרט של מישל גונדרי. יורם מאוד אוהב. מאוד, באמת, אני חושב שהוא אחד הבמאים המרשימים שעובדים היום בהוליווד. החותם שלו בסרטים זה שהוא עושה אותם בלי פוסט פרודקשן, אלא כל האפקטים קורים על הסט. הזזה של במות, הזזה של מבנים, של מצלמות, דברים מדהימים ומרשימים, והוא מאוד הולך לעולם הסוריאליסטי של אנשים רוכבים על עננים. תסתכלו על הטריילר, באמת בעיניי שובה לב. בסרט משחקים אודרי טוטו, שהייתה אמילי והיא מתוקה נורא. לא הילדה המתוקה שהייתה באמילי, אבל היא עדיין צרפתיה מאוד חמודה. ועומר סאי, שהיה במחוברים לחיים. שהיה הזוכה הגדול של כל תחרות סרטים צרפתית שהייתה. לפני שנה. כן, אבל כן, הגיע לו תפקיד. הטריילר נראה באמת מתוק, אני הייתי ממליץ על הסרט הזה. מה שכן, הוא יצא כבר באפריל, ולכן הוא זמין ב-DVD ובבלו-ריי, אם אתם מבינים מה אנחנו מתכוונים. אז תהנו ממנו, לדעתי הוא שווה, ואני אשמח לדעת מה חשבתם עליו פה למטה. אינדי. הסרט הבא שיש הוא סרט גם כן יחסית חדש. קצת לפני שבועיים בארצות הברית. כן, נאהבים מחוץ לחוק. שזה עוד מקרה של תרגום מבריק של המפיצים בארץ, כי באנגלית השם שלו הוא... אני לא זוכר. Ain't them body saints. זה לירוק לכם בפנים ולהגיד לכם, אנחנו מוכרים לכם סרט אהבה, כשהשם שלו זה על גופות וקדושים. כן. הסרט הוא דרמת פשע. כן. שיש בה איזשהו קורטוב של סיפור אהבה שמניע קצת את העלילה. אבל זה מישהו פה פספס לגמרי את הפואנטה. לא, מישהו פה מנסה לחלוב כסף על חשבונכם ולרמות אתכם לחשוב שאתם הולכים לסרט רומנטי. אז אם כבר לחלוב כסף, למה לא פשוט לשווק את הכוכבים ופשוט להצניע את הכותרת של הסרט? כי יש פה כוכבים לא רעים. נכון. יש לנו את בן פוסטר, שהוא בתפקיד שריף בסרט. שהוא כבר 10 שנים הריין גוסלינג הבא, לפני שריין גוסלינג עוד היה ריין גוסלינג. נכון, יש את קייסי אפלק, שמסרט לסרט מוכיח שהוא באמת שחקן טוב. אבל נשאר באותה רמה. נכון, אבל הוא באמת מוכר את התפקיד שלו, ורוני מארה. פעם האחרונה שראינו את זה בנערה עם קעקוע דרקון, פה היא נראית קצת פחות מפחידה. זהו, הסרט הוא דרמה, פשע, מה שבא לכם. הסרט הבא נקרא Upstream Color. המפיצים היו כל כך יצירתיים שאפילו אין להם תרגום לזה, וזה כתוב בעברית Upstream Color. כן, הם עושים את זה כל כמה חודשים, שנגמרים להם הרעיונות לשבש. מילא איירון מן, תשאירו איירון מן, זה עושה היגיון, אבל Upstream Color זה פשוט איזשהו מונח שבאמת המתרגם לא ידע מה לעשות אותו והשאיר אותו כמו שהוא. מדובר על סרט... זה אגב, זה משהו שלא אומר אנשים יודעים, זה לא קטע של תרגום. השמות זה שיווק לחלוטין. מסכן המתרגם שידע איך לתרגם את זה, ופשוט לא נתנו לו להגיד כלום.
בדיוק. אז מדובר בסרט שהוצג בכמה פסטיבלים, היה מועמד לפרסים, לא זכה בשום דבר משמעותי. סך כל ההכנסות שלו היה מספיק לקנות לכם דירה קטנה בגוש דן? לא, פחות. פחות מדירה קטנה בגוש דן. הבמאי הוא גם הכוכב, המפיק, העורך והמלחין של הסרט. והוא כנראה גם ימכור לכם את הפופקורן כשתבואו לראות את הסרט הזה, אחד משלושת. בבקשה שמישהו יבוא לראות אותו. הוא עשה לפני 9 שנים את הסרט פריימר. שהיה מדע בדיוני לא רע בכלל דווקא. מדע דמיוני מציאותי, כאילו בר זמננו כזה. הוא היה נחמד מאוד, הרעיון שלו היה טוב, אבל הביצוע שלו היה נורא מבולבל ומשעמם. ואיכשהו עדיין הוא מצא מישהו שייתן לו כסף לפרויקט הזה. פוטנציאל. אז כן, אז גם הפעם הפוטנציאל לא מומש. הרווחים הם לא רואים פה. כן. הסרט הבא שאנחנו נדבר עליו, אנחנו נלך אחורה טיפה בזמן. זה דרך אגב יצא באפריל, אז גם הוא זמין בבלו-ריי ו-DVD. עוד טיפה אחורה בזמן, נלך ל-Undefeated, בלתי מנוצחים. דרמה תיעודית על קבוצת פוטבול. בארצות הברית, בהייסקול, ששם הפוטבול זה דת. שזה סרט שזכה באוסקר מתי, אורם? ב-2011. הוא זכה באוסקר על הסרט התיעודי הטוב ביותר. מה שאומר שיש מה לראות בו, והוא סרט טוב, אבל אף אחד מהמפיצים לא חשב באמת לשווק אותו כשהוא היה רלוונטי. כן. עכשיו, אחרי שהוא זכה באוסקר, גם לא שיווקו אותו. יכול להיות שאחד מערוצי הטלוויזיה קנה אותו, ובינתיים החליט שהוא גם לא ישדר אותו. אז עכשיו אומרים, זה חג שכולם עם משפחה, בוא נזרוק משהו שאולי מישהו יראה. זה כשקנו את איירון מן, קיבלו איזה 4 סרטים שאין מה לעשות. בחבילה. קחו, תשימו את זה איפשהו, אין לנו מה לעשות עם זה. אז זה מה שעכשיו אתם מקבלים בקולנוע, את הדרמות, ששוב, יכול להיות שהיא מצוינת, אבל מן הסתם... רוצו לראות, כי בעוד שבוע זה כבר לא יהיה בבתי הקולנוע. או שתרוצו לספריית הוידאו הקרובה ותיקחו את הסרט, כי הוא מחכה שם כבר שנתיים, זה בסדר. שמישהו יראה אותו. הסרט האחרון שיש לנו בשבוע הכל כך מוצלח הזה הוא שלטון המתנגשים. סרט ציני, שיכול להיות שהוא נהדר, מה שקצת מרמז על זה שאולי הוא לא כל כך מוצלח, זה שהוא הופק ב-2010. עכשיו, הופק ויצא ב-2010, עכשיו הוא הגיע אלינו, בדרך פלא. הוא בוים על ידי סוצ'או פין, שתכלס ביים את הסרט חלקית, הוא עכשיו מקבל קרדיט שהבמאי השותף שלו הוא ג'ון וו. שאנחנו מכירים אותו עשרות סרטי פעולה הרבה יותר מוצלחים מזה. כן. כנראה הוא פשוט... המפיקים ראו שסוצ'או פין לא משתלט על העבודה כמו שצריך והכניסו... הנה השחזור הנאמן שלנו למה שכנראה קרה באתר. אתם תעשו את קרב החרבות ככה ואז תלכו לשם. לא, תלכו לשם. אוקיי, מה שהוא אמר. בקיצור, הוא כל כך עזר בסרט שהוא קיבל עליו קרדיט. תכלס הסרט מישל יאו היא הגיבורה, שהיא כבר הרבה שנים גיבורה. היא גם הרבה שנים הייתה בסרט הזה. זהו, כשהסתכלתי לראות פרטים על מישל יאו, היא בת 51, אבל כשצולם הסרט היא הייתה בת 47. שזה אומר שזה הרבה יותר בסדר לאהוב את איך שהיא נראית שם. כן, להגיד ש... damn, she's fine. זה כבר לא, זה עדיין לא עושה אתכם סוטים. נכון. עוד לא. השנה הבאה כבר אבוד. בכל מקרה, היא רוצחת שכירה, שמפסיקה להיות רוצחת שכירה, כי איזה כומר נזיר אמר לה לא להיות, אבל אז מישהו מזהה שזו היא שהייתה, ויש שם... אכפת לכם באמת? יש שם המון סצנות כוריאוגרפיות קרב נהדרות, אבל מעבר לזה הסיפור הוא אותו סיפור בכל הסרטים הסינים האלה. יכול להיות שזה אפילו נחמד מאוד, אבל זה בן 3. אז זהו, זה מה שהמפיצים הביאו לכם לכבוד השנה החדשה. וחכו תראו מה יש לכם ליום כיפור! עוד סיבה להיות בבית, באמת, אף אחד לא הולך בשישי שבת לקולנוע, אז חבל להם להשקיע. נכון. אז בינתיים שתהיה לכם שנה טובה, אנחנו המובי פריקס מאחלים לכם תפוח ודבש, תפוח ודבש. שלא כמו אחרי מה שקיבלתם השבוע. בדיוק, נתראה בשבוע הבא עם פינה עוד יותר קצרה. להתראות. I'm sorry I ruined your New Year's Eve party, Lieutenant Dan.